أغسله سعد عن سامية يترشني يعني أتوب أبشري نشاء أبشري على كسر عليه إنه شو أقول تاكل بارو كمان باين ما شلي ولا خوتي ما شلي نشارة لبعض ואنا ילדות שלה פה ומה שלי מילדה אחד שמה כמעט 19 שנים בגונדר. אני כבר עכשיו אני מתרגשת לראות את אמא שלי. La mère et la sœur de Melkam, les voilà. Près de 20 ans après en avoir fait la demande officielle, leur rêve se réalise enfin, pouvoir vivre en Israël auprès de leurs proches. Leur avion en provenance d'Addis Abeba vient tout juste d'atterrir. Avec elle aujourd'hui, 85 autres Éthiopiens dans le même cas. Direction les bureaux du ministère de l'Intérieur, situés dans l'enceinte de l'aéroport de Ben Gurion. Quelques formalités administratives doivent être accomplies avant d'obtenir des papiers qui leur permettront de vivre en Israël. Dans quelques minutes, ces derniers, après avoir reçu leur statut de résident permanent, vont enfin retrouver leurs proches arrivés en Israël il y a déjà des années de cela. La mère et la sœur de Melkam font partie des 1300 Éthiopiens que le gouvernement israélien a autorisé à venir en 2017. Des Éthiopiens qui ne sont pas accueillis dans le cadre de l'Alia, mais du regroupement familial. Il serait encore près de 8000 toujours en Éthiopie, à attendre parfois depuis des décennies qu'Israël les prenne en considération et permette leur venue. Car le statut des Juifs éthiopiens a depuis tout temps été source de débats en Israël, une communauté dont la judaïté a été souvent remise en question. Il faut attendre le milieu du 19e siècle pour que les Juifs d'Éthiopie soient connus de l'Occident. L'Éthiopie est alors peuplée de dizaines de milliers de Juifs noirs, établis depuis la nuit des temps dans le nord du pays, dans les provinces de Gondar et du Tigré. Plusieurs versions circulent quant à leurs origines. La plus répandue raconte qu'ils sont les descendants des anciens Hébreux installés dans la Corne de l'Afrique. Des descendants du fils du roi Salomon et de la reine de Saba. On les appelle les Falachas, ce qui signifie exilés en amharique. Mais il faudra attendre 1973 pour que les Falachas soient finalement reconnus comme juifs par le grand rabbin séfarade d'Israël, Ovadia Yosef. Et ce n'est que 4 ans plus tard, en 1977, que Menachem Begin, alors Premier ministre, décide de leur ouvrir enfin les portes de l'État d'Israël. À partir de là, les Juifs éthiopiens bénéficient pleinement de la loi du retour, permettant à tout Juif dans le monde d'immigrer en Israël. Mais l'afflux le plus important des Falachas en terre promise date des années 1980. «
1984 et 1986, les opérations clandestines Moshe et Yoshua révèlent à la face du monde l'existence de ces juifs noirs. Près de 9000 falachas sont rapatriés d'Éthiopie où sévit une famille sans précédent. En 1991, c'est l'opération Shlomo. Quelques 15 000 falachas sont secrètement emmenés en Israël en moins de 48 heures. Attirés par le rêve d'immigrer en Terre Sainte, ils ont été des milliers à abandonner leur village et tous leurs biens pour se rendre vers la capitale éthiopienne Addis Abeba ou vers la ville de Gondar, persuadés qu'ils embarqueraient eux aussi sur le prochain avion. Mais de nombreuses familles ont été séparées par les autorités israéliennes le jour même de leur départ supposé. Les années suivantes, le gouvernement laissera malgré tout quelques dizaines de milliers de candidats au départ immigrer en Israël, et ce jusqu'en 2013, date à laquelle le gouvernement israélien annonce officiellement que l'Aliyah d'Éthiopie est terminée. Mais 9000 personnes, qui ont tous des proches en Israël, sont toujours bloquées là-bas. Ces derniers gardent toujours le stigma de ne pas avoir été ceux que le gouvernement israélien a choisi de faire immigrer en tant que juifs. Et leur histoire est en effet des plus singulières. Ils ne sont pas considérés comme des falachas, mais comme des falashmura. זו קבוצה מתוך יהדות אתיופיה, שבסוף המאה ה-19, בתקופה שקרויה באמהרית כפוקן, זמן הרע, שנים מאוד קשות, רעב, בצורת, מגפות, במקביל היו גם מלחמה, והקיסר האתיופי נהרג בקרב שם, ובמקביל אותו קיסר גזר גזירה של מי שאיננו נוצרי שיתנצר. כל הדברים הללו גרמו ליהדות אתיופיה שבר גדול מאוד. כשליש מיהדות אתיופיה מתו פיזית, וכשליש כדי לשרוד התנצרו. Le rabbin Menachem Waldman connaît bien le judaïsme éthiopien. Il en a même fait sa spécialité et un sujet de recherche depuis de nombreuses années. הקבוצה הזו לא התבוללה והתערבבה בין הגויים, ושגם הגויים המשיכו לראות אותם יהודים, והם נשארו קבוצה מיוחדת, בגלל שהם היו לא מעטים, הם התחתנו בינם לבין עצמם. מ-1990 התחיל תהליך שהקבוצה הזו התעוררה לחזור לעם ישראל, לשוב לחיים יהודים דתיים לפי ההלכה, ולהיאבק לעלות כמו כל היהודים. Ces derniers jours, dans son appartement de Haïfa, le rabbin Ashkenaz peaufine son 11e livre sur le judaïsme éthiopien. C'est d'ailleurs ici, dans cette pièce, que se trouvent selon lui les plus importantes archives sur les juifs de ce pays d'Afrique de l'Est. אני חושב שיש לי את הארכיון הכי גדול בעולם של חומרים על יהדות אתיופיה, ייחוד ביחס לעלייה של יהודי אתיופיה, שתמיד הם היו צריכים להיאבק מול הממסד על מנת לקבל זכאות לעלות ארצה. יהודי אתיופיה לקח להם עשרות רבות של שנים של התנגדות, עד שהרב עובדיה יוסף שינה את התפיסה. À 63 ans, celui qui a été juge des conversions au grand rabbinat d'Israël pendant des années l'affirme, il n'existe aucune différence entre les falachas et les falashmura. Selon lui, le problème est ailleurs. אני רוצה להבין שזו קבוצה מיוחדת. אם זה היה קורה, אני אומר, בצרפת, שקבוצה יהודית הייתה מתנצרת ואחרי זה חוזרת בתשובה עם טלית ומקווה וכדומה, אז אף אחד לא שואל שאלות. כשזה באתיופיה, יש גישה ממסדית לא פשוטה, נגיד בלשון המעטה. Et depuis la fin de l'opération Shlomo en 1991, Menachem Waldman se bat pour la venue de tous les juifs éthiopiens restés en arrière et qui souhaitent s'installer en Israël. ההלכה היהודית אומרת ישראל אף על פי שחטא. ישראל הוא. אנשים שהתרחקו, התנצרו, המירו דתם, התאסלמו, תמיד קיבלו אותם. בפעם הראשונה בהיסטוריה היהודית שלא רצו לקבל, זה היה מדינת ישראל. ישנה תופעה של אנשים שלא המירו דתם מרצון.
הם חזרו בתשובה כבר באדיס אבבה ובגונדר הרבה שנים, חיים כיהודים, הם לא בני דת אחרת. ואף על פי כן, במשמעות של פרשנות חוק השבות, הם לא שייכים, לא מגיעים ארצה. ההלכה היהודית וההיסטוריה היהודית רואה אותם כיהודים. הדרך שבה ממשלת ישראל מימשה את ההחלטות להביא אותם, הייתה תמיד חלקית. לשייתה גישה, כמה משפחות שיבואו. ולכן המשפחות נחלקו בתוכם. C'est ainsi que le gouvernement a décidé de faire valoir la loi d'entrée plutôt que la loi du retour pour cette communauté. Une loi votée par la Knesset dès les années 50, mise en place pour les non-juifs, car à la différence de la loi du retour, qui permet à tout juif de diaspora de s'installer en Israël quand il le désire, la loi d'entrée permet dans certains cas le regroupement familial, mais elle permet aussi et surtout aux autorités de pouvoir garder le contrôle sur qui a le droit de venir en Israël, d'y rester et pour combien de temps. Aujourd'hui, la communauté éthiopienne est composée d'environ 140 000 membres, dont plus de 50 000 sont nés en Israël. Régulièrement, au cours de ces dernières années, en quête d'égalité, ils n'ont jamais hésité à prendre la rue d'assaut pour protester, selon eux, contre les discriminations systématiques qui les frappent. Des manifestations durant lesquelles la question des Falashmoura est toujours évoquée. Un combat de longue haleine. Le mois de mai 2015 marquera un tournant avec des semaines de manifestations violentes. Quelques mois plus tard, en novembre 2015, le gouvernement décide à l'unanimité, sans aucune opposition, d'autoriser les 9000 derniers Falashmoura à immigrer en Israël. Une décision qui prévoit donc de tous les faire venir jusqu'en 2020 au nom du regroupement familial, selon la loi d'entrée. Mais après seulement quelques semaines, le gouvernement fait machine arrière, invoquant des problèmes de budget. C'est alors qu'un nouveau député du Likoud, le docteur Avraham Nagosa, soutenu par un de ses collègues, décide de boycotter les votes au Parlement, posant une menace directe pour le maintien de la coalition gouvernementale. Le cabinet de Benjamin Netanyahou se doit de réagir et annonce alors la venue pour 2017 de 1300 Falashmoura ayant de la famille en Israël. Mais quid des quelques 8000 autres, toujours bloqués à Addis Abeba ou à Gondar? Plus de 30 ans après son arrivée durant l'opération Moshe, le docteur Avraham Nagosa est aujourd'hui le porte-voix à la Knesset de la communauté éthiopienne en Israël. לצערי הרב. הם טוענים, אין לנו כסף, אני דוחה את הטענה כזו, למדינת ישראל יש כסף, כל שנה התקציב של משרד הקליטה חוזר לאוצר ללא ניצול, מכיוון שהמספר העולים כל שנה יורד, ולכן היו יכולים להביא אותם. אם הייתה קהילה דומה באירופה או באמריקה, היו מעלים אותם מזמן והיו מקבלים אותם עם שטיח אדום. Au lieu de quoi, le combat continue encore et toujours. Comme lors de cette commission parlementaire à laquelle participe sans surprise Avraham Nagosa, mais aussi des militants de la communauté éthiopienne, des spécialistes et des familles. Une commission parlementaire présidée par la députée de l'opposition, Shelly Yachimovitch. עליתי ארצה ב-2007, אך נותרו לי שתי אחיות עדיין שחיות במצב קשה באתיופיה. וההורים שלי גרים פה במעלה אדומים, ופלוס 6 אחים, ואני עשיתי צבא. שירתתי ביחידה מובחרת, שזה בדובדבן, והיום אני עובד במדינה ביטחונית, שזה בחו"ל. השאלה שלי ברורה, למה האחיות שלי לא זוכות להיות פה בארץ, ואיך אני נמצא פה? אמרו לנו שהם יעלו חודש, חודשיים אחרינו.
אני עוקב שנה, שנתיים, 11 שנה, ואני מקבל תשובה שלילית. אוקיי, תודה. בבקשה. כן. תציגי את עצמך. אני חיילת לוחמת בגדוד לוי. אמא שלי יושבת מאחוריי, ואחותי גם, וזה אחי. אנחנו מחכים לחיות שלנו 13 שנה. כל אחת משלושה ילדים. שעלינו, אמרו לנו, הם יעלו, כמו שאמרו לו. חודש, חודשיים, ככה הם יעלו ואנחנו מחכים. אני לא מבינה למה אני צריכה להיתקע להילחם כל יום בשביל האזרחים, בשביל המדינה שלי, ואחרי זה לבוא להילחם מול המדינה. למה? כאילו, למה אני צריכה לראות את הסבל של אמא שלי ושל ההורים שלי, שאני חוזרת מהבסיס, שאני רואה את זה, למה המדינה לא יכולה לעזור לי? זה לא שנתת לנו תשובה, לא, הם לא עולים ככה וככה, הם יהודיות, הם זכאיות, זו המדינה שלהם, זה הארץ שלהם, הם צריכות להיות מאוחדות עם המשפחה. אני לא צריכה להגיע למצב שבו אני לא יודעת איך האחיינים שלי נראים. Ils sont comme ça encore des centaines en Israël à avoir toujours des proches bloqués en Éthiopie depuis de nombreuses années. אנשים משרתים בצבא הגנה לישראל ועזבו את הבסיסים להיות עם האחים שלהם, לא. אני אומר לכם, משרד הפנים, משרד האוצר, משרד ראש הממשלה, הם משחקים בנושא הזה. Un propos partagé par ce rabbin de la communauté éthiopienne. אני באמת רוצה להגיד להם, כל מי שנמצא כאן, תגידו, מה רוצים מדינת ישראל מקהילה של יוצאי אתיופיה? אני רוצה לשים על השולחן. האם באמת מאמינים שאנחנו יהודים או אתם מתעלמים שלא יהודים, כאלה שזה שחורים שאינם יהודים? אין דבר כזה שאפליה ענקית שהולך כאן. איפה האמת? לא ברוסיה, לא באירופה, באף מקום מדינת ישראל שולחת שליחים ועושה את המאמץ המקסימלי להביא אותם ולשכנע אותם שיבואו. לנו? לא. למה? מה עשינו? מה פשענו? בגלל שהיינו שחורים. מה פשענו? מי שרוצה להאשים בגזענות, שילך לממשלה ויאשים שם את מי שהוא רוצה. את העובדים שלנו לא יאשימו בגזענות. כשבאים עולי ברית המועצות אנחנו שונאים רוסים, כשבאים עולי אתיופיה אנחנו שונאים שחורים, אנחנו לא שונאים אף אחד, אנחנו מטפלים בכולם לפי החלטות הממשלה, הכנסת ובית המשפט העליון. הממשלה החליטה שעלו 1,300, עלו 1,300. לא אחד פחות. לא אני קבעתי את זה, בטח לא עובדי משרד הפנים קבעו את זה, שהם יעלו דרך חוק הכניסה לישראל. חוק השבות לא דורש החלטות ממשלה. העניין הוא שיש פה דיון שלם שאני לא אפתח אותו פה, כי אני לא בקיא בזה, לגבי מידת, להשתמש במילים הכי עדינות, היהדות. אוקיי, תודה רבה. אני חושבת שהממשלה טועה בזה שהיא מגדירה אותם כלא יהודים ומכניסה אותם על פי חוק הכניסה לישראל ולא על פי חוק השבות. זה שקר להגיד שזאת החלטה תקציבית. יש כאן בעיה ערכית של הממשלה להכיר באנשים האלה כיהודים וכמי שזכאים לעלות למדינת ישראל. אבל הייתה החלטה. אני מבקשת לא לעזור לי עכשיו. ומתוך הקושי הערכי הזה של השקפתי נובע רק מגזענות. זאת השקפתי. וההחלטה האמיתית הנדרשת היא להעלות את כולם בבת אחת. אנחנו מדינה חזקה, אנחנו מדינה יציבה, אנחנו שומעים כל הזמן התפארויות על כמה מעולם מצבנו לא היה טוב יותר, אנחנו שומעים על עודפי גבייה אדירים בתקציב, יש לנו יכולת ויש לנו כלים לקלוט אלינו את האנשים האלה ולשים סוף לסאגה הארוכה והמייסרת הזאת שגורמת גם לקרע כל כך עמוק בקרב קהילת יוצאי אתיופיה כאן בישראל. Et c'est avec ces mots que la présidente lève la séance. Mais dans la salle, le débat continue. בגלל אנשים כמוך, בגלל... נו, מה, אנחנו לא יהודים? מה את חושבת, שאנחנו לא יהודים? לא, זה בקשר אליי. כל היהודים שבאתיופיה, הם לא יהודים. הוא רובן גלים, מאיפה זה שהם יהודים? מאיפה את יודעת? מה את אומרת? מאיפה את יודעת? Une passe d'armes qui symbolise sans doute tout le problème. אני קורא לכל אחד ואחד שמי שאוהב את משפחתו, מי שאוהב את העדה שלו ומי שמתגאה בו, מי שאוהב את הצדק החברתי, עלינו להתארגן להפגנה גדולה ולשבת על כביש אחד, לא לתת לאף אחד עד שיבואו וירימו אותנו. זכותנו להילחם, זכותנו לדרוש.
Un appel à manifester qui sera entendu par plusieurs centaines de membres de la communauté éthiopienne venus des 4 coins du pays. Réunis à Jérusalem, photos de leurs proches à la main, ces manifestants ne demandent qu'une chose, que le gouvernement israélien les prenne en considération, mais surtout qu'il respecte sa décision de novembre 2015 et fasse venir tous ceux restés en Éthiopie. Une fois de plus, le rabbin Waldman est au rendez-vous. שהאחים שלי נמצאים, אני נמצא. אם כואב להם, אני איתם. הייתי כבר אולי 10 הפגנות בעבר. רק הפגנות ועוצמה של נחישות, של מאבק, הביאה לעלייה. זה מה שקרם כל השנים. אתה יושב בשקט, מנסה לשכנע, זה לא עוזר. שומר אדוני את כל אהבת כל השם ישבית תהילת אדוני דבר בי ובשר שם כל תורם בית ואנחנו נברך ימתה ועד עולם הללויה יתגדל ויתקדש שמי רבה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן קבץ לא תון ובאותון דכל בית ישראל קודם אבון דבי שמיה ואמרו אמן יש לומר רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום ירומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אני עולה להגיד להם את האמת שהממשלה הפקירה את יהודי אתיופיה, את עליית יהודי אתיופיה. שר האוצר שיש כסף לנושאים אחרים. יש כסף לעלות מרוסיה, מצרפת, מאמריקה, מלטין אמריקה, אבל אין כסף לעלות את יהודי אתיופיה. וזו אפליה, אפליה בין יהודים ליהודים, אפליה בין דם לדם. ולכן אנחנו קוראים לשר האוצר, לראש הממשלה, לשר הפנים, לפתור את הבעיה, לקבל החלטה ולהעלות את אחינו בהקדם האפשרי. אנחנו נמשיך להיאבק עד יהודי אהרון יגיע למדינת ישראל ויתאחד עם משפחותיהם. Mais après des années d'attente, personne ne peut dire quand les derniers juifs d'Éthiopie seront enfin réunis avec leurs familles en terre promise. Il se dit pourtant qu'il reste persuadé que le Dieu d'Israël ne les oubliera pas. Nous décidons de partir à leur rencontre. Direction le nord-est de l'Éthiopie et la province de Gondar. C'est là-bas, à quelques 500 km au nord de la capitale éthiopienne Addis Abeba, que les Juifs ont toujours vécu. Dans ces montagnes, où se trouvaient autrefois des dizaines de villages. Des villages que les Juifs ont fini par quitter ces dernières décennies, après avoir vendu leurs terres, leurs biens et abandonné leur travail, pour rejoindre les villes de Gondar ou d'Addis Abeba. Deux villes choisies par Israël pour recenser les Juifs éthiopiens candidats au départ. C'est de là que les autorités israéliennes feront partir près de 50 000 Juifs éthiopiens vers la terre promise.
là-bas que se trouvent encore tous ceux qui n'ont pas eu la chance de rejoindre Israël. Des milliers d'hommes, de femmes et d'enfants qui vivent aujourd'hui regroupés et qui se sont organisés en véritable communauté. Celle de la capitale Addis Abeba, composée d'environ 3000 personnes, et celle de Gondar, avec plus de 5000 membres. Alors que tous ou presque ont des parents de premier degré qui vivent déjà en Israël. Des communautés qui ont même leur propre rabbin, qui n'est autre que Menachem Waldman. Un rabbin qui a très vite pris le rôle de conseiller spirituel et d'éducateur auprès de ces communautés à partir de 1992. Une référence religieuse qui est aussi pour ces derniers juifs éthiopiens le visage d'Israël. Et comme à chacune de ces visites, c'est d'abord les responsables de la communauté qu'il rencontre. À bientôt 34 ans, Ambanesh a été élu il y a 5 ans pour diriger la communauté juive de Gondar. Et son histoire ressemble à toutes les autres. My uncle, my aunts, all of my father's sides, they are living in Israel. They came from the village when I was 2 because of my father was a teacher and to move from the village to Gondar. But we registered here before 19 years and we are going to the synagogue every day and we are praying, we are waiting. C'est elle qui supervise toute la logistique de la communauté. When they come from the village, they expect they're directly going to Israel, not waiting here. It's very hard because people ask you a lot of things, and we don't have answer for them. Now we are in Israel in a struggle. Today, in this hour, there is a meeting in the Knesset about the future of the Aliyah in 2018. Now there will be a lot of activities in Israel, in Jerusalem and other places to make press on the government to decide to bring the people. מה שאני אומר להם, שבסופו של דבר המציאות מראה לנו שהדרך הזו של חזרה ליהדות ולעלות לישראל, שהייתה לא לפי הקו של הממשלה בעבר, היא הצליחה. אז זה ייתן להם גם תקווה. איזה סוד מה שאני מביא ואחרים לקהילה, שירגישו שהם לא לבד. יש לנו מזל היום בגלל שטעמנו את התמר הזאת זה בארץ הקדושה. Et c'est ici, dans ce quartier, que vit la plupart des membres de la communauté juive éthiopienne de Gondar. C'est aussi ici que se trouve le centre communautaire avec sa synagogue. Bienvenue à Tchétchéla. היהודים היו להם 3 עבודות בכפרים. נפחים, מלאכה של גברים, הורגים, הריגה, גם כמלאכה של גברים, וכדרות, מלאכה של נשים. אז באותם אזורים מי שהיה הורג או נפח או כדרית, בטוח הייתה יהודיה או יהודי. בטוח ב1,000%, עד היום. ያቺ ሞተሯ 1500 ብር ናት። רק הוא תקוע פה, כמו כולם. ልጆች እስራኤል ሀገር አሉ። እዚህ
እኔ ከዚህ 10 ዓመት ነው የመጣው አሉኝ ወንድሞች שהיו קבוצות מגיעות ארצה בלילה האחרון, לפנות בוקר. הם מגיעים לפה לשער של משרד העלייה. כל הקרובים, כלומר שהיו מגיעים 30 איש לארץ. כל הקרובים שלהם להביא אותם, והם מתקדמים למשרד העלייה, עושים תחנות אחרונות, והאוטובוס היוצא בדרך לאדיס אבבה, לפנות בוקר. זה תהליך העלייה. Une alia que le gouvernement a donc stoppée en 2013. Depuis, les bureaux de l'agent juif sont fermés. Mais à quelques mètres de là, se trouve toujours le lieu où se réunissent quotidiennement des dizaines d'enfants de la communauté pour du soutien scolaire. Près de 60% des membres de la communauté ont en effet moins de 18 ans et l'éducation de ces enfants a toujours été une priorité. Le but du centre, leur apprendre l'hébreu dès le plus jeune âge et leur permettre aussi d'acquérir un niveau nécessaire en vue d'une future intégration dans les établissements scolaires israéliens. Menachem Valman ne manque jamais d'effectuer une visite surprise des lieux lorsqu'il est à Gondar pour vérifier le bon déroulement des activités. זו אחת המתנדבות שלנו שהיא מלמדת עברית. Car depuis plus de 25 ans, des centaines de bénévoles israéliens se sont relayés en permanence auprès des communautés d'Addis Abeba et de Gondar. עכשיו סיימנו ללמד את העבר ולומדים את ההווה. זה נקבה, זה זכר, this is for girl, this is for boy. אוקיי. ይኸኛው ለሴት ነው የምትላክ, ይኸኛው ደግሞ ለወንድ ነው. አንቺ ቦይ ስለዚህ ዛሬ ስቀይም ምናምን ነገር እኔ גובש, אני לומד. אני לומד או לומדת? לומדת. אתה? לומד. אתה? אתה? אתה. לומד. לומד. የተላቀቀ The sticker is not good, so we lost that. כל השנים, אחד הדברים הראשונים והעיקריים והחשובים של החזקת הקהילות באדיס ובגונדר הייתה החינוך, הלימוד, ההשכלה של הילדים ברמה הכי גבוהה שאפשר, בתנאים של אתיופיה. יהודי, הדבר הראשון זה ללמוד וללמוד. וכמובן שיגיעו ארצה מוכנים יותר. מדינת ישראל, לצערי, מעולם לא עשתה דבר למען הממתינים לעלייה. מ-1993 ואילך. Plus de 300 000 $ par an sont nécessaires pour faire vivre les communautés juives d'Addis Abeba et de Gondar. Une somme financée exclusivement ou presque par des philanthropes juifs américains. Une aide qui a aussi permis de mettre en place le centre communautaire d'Atikva, l'espoir en hébreu. Car après l'école, c'est aussi là-bas que se retrouvent tous les jours les enfants, en compagnie là aussi de bénévoles israéliens.
Ici, tous ou presque maîtrisent déjà l'hébreu. יש לך הרבה חברים שכבר הלכו לישראל? לא הרבה. יש לי אח, הוא גר בבית התקווה. הוא לפני 5 חודשים הוא ניכנס לצבא. אז תגיד לי, איפה אתה רוצה לחיות כשתהיה בארץ? ירושלים. בנימין נתניהו הוא לא יסכים נראה לי בשנה הזאת. הוא לא יסכים ולא... הוא לא עשה budget. You know budget? תקציב בעברית. נרש. הוא לא יעשה תקציב. אתה רוצה להגיד לבנימין נתניהו משהו? אני רוצה שהוא יחשוב למה זה, בגלל שהוא, אם אתה תגיד לו שהוא יקרא ספרים, והוא מה יהודים הוא יחשוב את זה. כי הכל כתוב בספר? כן, יש לנו ספרים פה, לומדים ממתנדבים. שלום. שלום. מה, אתה עיתונאי? כן. החלום שלי להיות עיתונאי. באמת? באמת. אני לא מרשם סיפור. אתה קורא ספר עכשיו? כן, סיפורי חכמינו. עכשיו אני מתחיל את חלק ב'. יש לך, אתה יודע, יש לך... הפולנים סובלים בשקט? אתה כבר... בבקשה, ספינה, אונייה, שטה לאיטה בים הגדול. הם אמרו לי שמדברים פה עברית, הגדולים, אבל לא חשבתי שעד כדי כך טוב. אחד פסל עץ, וחברו אליל עשוי אבן. Mais la prise en charge va bien au-delà de l'éducation. En 2011, une recherche a révélé que près d'un enfant juif éthiopien sur 2 était sous-alimenté. La malnutrition frappe surtout les plus jeunes. Un des programmes les plus importants mis en place ici, c'est justement celui de la distribution de nourriture quotidienne. Parce qu'ils se sont trouvés dans le flou depuis de nombreuses années, pensant souvent que leur départ en Israël aurait lieu sous peu, les Juifs éthiopiens ont été projetés dans la pauvreté avec le temps. La majorité d'entre eux vivent aujourd'hui dans des cabanes de boue, sans électricité ni eau courante. Les membres de la communauté juive en Éthiopie sont en effet bien plus pauvres que l'Éthiopien moyen selon certaines études, qu'ils soient ici, à Gondar ou à Addis Abeba. Dispersés parmi les faubourgs les plus miséreux, ils sont encore quelques 3000 juifs à vivre dans la capitale éthiopienne. Sans biens et sans ancrage, une vie qui s'apparente à celle de réfugiés. Et comme dans toutes les maisons, au mur, les photos des proches qui sont déjà en Israël. ሶስት እህቶች አሉ። ወንድም ደግሞ 3-6 ዘመድ ያለባት እቺ ደግሞ ትልቅ እህቴ ናት። እቺ ደግሞ ትልቅ እህቴ ልጇ ናት። እቺ ናት
እቺ የታናይትና ይቶች ናት። ተደብቃ ነው እንጂ ይሄ ባለቤቷ ነው። ነይ ካንዲ ነይ ነይ So this is your mother? Yes, she's my mother. And this is your sister? Yes. And She's you my all dad. living here? Yes. Most of the time live here. This one. There is no wall. No, it's covered by shera, by plastic, you know? So it's very difficult. Hi, Amete. מנו זמדות בישראל, אגר? ልጄ ትልቁ ልጅ አለ፣ ትልቁ ልጅ አለ፣ ትልቅ እህቴ፣ ትንሽ እህቴ፣ ወንድሞቼ ብዙ ናቸው። היא בקשר בטלפון איתו? אתה רוצה? כן, יש לדבר עם הבן שלה. כן. አለው አይቶልኝ ደህና ዋልክ? እግዚአብሔር ይመስገን። እንዴት ዋል? እንግዶች ናቸው መጠው ተኛ ቤት ጎረቤቶችህ? አዎ አባንድርማን ናቸው ተኛ ጋር የሚኖሩት የመጡ እኛ ቤት ጋዜጠኞች ጨምረው። እሺ ጋዜጠኞች ጨምረው ነው የመጡ። አዎ ተኛ ቤት አሉ፣ ተውስጥ ነው ያሉ። አዳራሹ ያምራል። כמה זמן אתה בישראל, בארץ? 20 שנה. 20 שנה. ואתה עלית עם מי? עם אשתך? 98, רווק. אתה בקשר עם אמא, עם המשפחה שלך כל הזמן? כל הזמן, כן. ואתה שולח להם גם לעזור להם משהו? אבל מה שיש מתחלקים, אתה הרבה תודה שאלוהים יהיה איתנו. אמן, אמן. De retour à Gondar, le soleil vient à peine de se lever. Et comme tous les jours, la journée commence par la prière du matin pour les membres de la communauté. פנצלין. התחילו. התחלתם? לא. התחילו אני רואה. Difficile d'imaginer qu'il y a quelques années à peine, ces juifs avaient leur propre façon de prier. Les juifs d'Éthiopie n'ont en effet jamais eu accès aux différents textes de loi ni aux instructions rabbiniques. Ils ne portaient donc ni la kippa,
le talit et encore moins les téphilines. Voilà donc le résultat de 25 ans d'éducation religieuse prodiguée par le rabbin orthodoxe. Une éducation qui s'est imposée pour Menachem Wadman comme une condition sine qua non de leur arrivée en terre promise. Tout un symbole. C'est l'hymne israélien qui marque la fin de la première des 3 prières quotidiennes. Les Juifs éthiopiens sont les seuls au monde à entonner la tikva à la fin de chaque office matinal. እየሰሩ ይገኛሉ። ስለዚህ እኔ ትልቅ አባት ዛሬም አብረው ናቸው። እጅግ በጣም ደስ ብሎኛል። እሳቸው የሚነግሩን ነገሮች ካሉ መድረኩን ለእሳቸው ይሰጥና መጨረሻ ላይ ትናንት የጀመርናቸው አንዳንድ ስራዎች አሉ። ወደ ስራችን እንገባለን ማለት ነው። ወንድማችን አቶ ንጉሴንም እንኳን ደህና መጣህ እላለሁ። አመሰግናለሁ። የተጠራችሁ ሰላም ለእናንተ ይሁን። היו בתקווה, בשמחה, עם כל הקשיים. זה קשה לחכות עוד, אבל ראיתם, 50,000 מהאחים שלכם הגיעו. גם אתם תגיעו כמה שיותר מהר לארץ ישראל. בגזבר דאטה בקורב גזק, אולצ'ו בישראל להגר. Et comme à chaque fois que le rabbin rend visite à ces communautés, ce sont les mêmes demandes qui lui sont formulées. Ils sont effectivement nombreux à avoir perdu la vie durant ces années d'attente. À Addis Abeba ou à Gondar. כן, נלך משם. አማርኛ ነው። ኧረ ችግር የለም። እስራኤል ጀሩሳሌም አይ ላቭ ጀሩሳሌም። አማን ናችሁ? ሰላም ነው። እንዴት ነህ? בית קברות הכי קצרה? ሁሉ ቀንስ በግ እያረድን ነው የምንበላ። Et ces juifs de Gondar qui n'auront jamais pu connaître Israël, c'est dans ces montagnes qu'ils sont enterrés. Impossible d'accéder au cimetière autrement qu'à pied. זה בית הקברות היהודי, שרובו זה הנפטרים של שארית יהודי אתיופיה בזמן ההמתנה בגונדר. כל האזור הזה היה כפר
יהודי, אבא אנטוניס, שזה היה בית הקברות שלו. רגע. היום בית הקברות הזה מלא, אין מקום כבר. במסורת של יהודי אתיופיה אין מצבות, אבל הם למדו מיתר היהודים בעולם, והיום כולם עושים מצבה עם שם, מגן דוד וכדומה. Une quinzaine de kilomètres à pied, c'est ce qu'ont dû parcourir les membres de cette famille. Il y a tout juste un mois, ces trois frères sont venus d'Israël où ils vivent pour enterrer leur mère. Aujourd'hui, la fratrie est de retour au cimetière d'Abba Antonis pour lui construire une pierre tombale. Telle est la tradition dans le judaïsme. אתה כועס על מי? אמא מת, למה זה 16 שנים, תביא לי לא שומע בכלל. עכשיו סתם מתעלמים גם לישראל. מתי לראות? כל יום בוכה, כל יום. אבל מה לעשות? אלוהים מת. La défunte n'avait pas moins de 7 petits-enfants en Israël. Tous ont été appelés à servir dans l'armée. Certains portent l'uniforme de Tsahal en ce moment même. ניסינו לסייע, כמו שמסייע לכולם, אבל כשהעלייה כל כך איטית והמענה כל כך מגומגם בחוסר רצון, אז בית הקברות הזה זה התוצאה. ואותו דבר בית הקברות היהודי באדיס אבבה. אנחנו מעריכים בין 3,000 ל-4,000 ממתינים לעלייה נפטרו בשנים האלה, לא מעט ילדים קטנים, ובטוח שאם היו מגיעים בזמן ארצה או עם טיפול נכון, רובם היו חיים איתנו בארץ ישראל. זו טרגדיה.